קצת הם היו, היו ימים, די. עכשיו תקופה חדשה. שתהיו בהם, בין לכם. עד היום. הם עשו את תחנת המשטרה לנו ולא לנו. תראו להיות. להרים את זה, להרים את זה עם הנופי, לשחור אותו משם. זהו, זה מה שלא רואים מה שכתוב פה. לא חשוב שאתה מתקרב אותו. היית צריך לצבור לבדל הכתבו. כן, אבל זה לא נורא מבין שאתה מתקרב לזה, ואז אתה רואה. זה יוצא מן הכלל. זה גם... זה מוצא חן בעיניי כי זה... זה מפה, זה האבן מפה. הוא צודק. עשו את זה של אוטובוסים, יכולים לבוא גם. תתקרבי לסלע, לפסח. אני לא יכולה. אז תתקרבי. אנחנו זקנים. תנו יד. אני לא יכולה, אני אפול. אני אפול.